לפנינו שני נרות דולקים משני צידי מחיצה שקופה. ננסה בכל אופן להקדיש את אצבעי למדע. מטמיעה. נגלה את הפתרון. המחיצה הזאת היא מחיצה חצי שקופה. היא גם מעבירה את האור וגם מחזירה כמראה. הנר אינו משתקף במראה, רק הלהבה משתקפת. אבל הנר נראה מעבר למחיצה. וכאשר הנר שמעבר למחיצה נמצא בקו ישר וניצב למראה או ללוח השקוף, במרחק שווה מהלוח השקוף, הלהבה שמשתקפת מתלבשת בדיוק על הנר שנראה מבעד המחיצה השקופה, והאשליה מושלמת.